היי, אני אלנה מיינארט, והיום אנחנו ממשיכים לחיות את החיים של כלב. מה העניינים, יא חמוד שלי? מזמן לא ראיתי אותך. אז מה את אומרת? רוצה לצאת איתי לדייט? זה כאילו חברה שלך? כן, תראו! היא אומרת שכן, אני מסכימה. אז לאיפה תיקח אותה? אפשר ללכת לפיקניק, או אפשר להזמין אותה לערב נרות. יאללה, יוצאים לפיקניק, כי אנחנו כלבים, אנחנו לא אוהבים נרות. אנחנו מפחדים מאש. שאנחנו לא כל כך מפחדים מאש. קיצור, פיקניק זה הכי סבב. רגע, עוד לא צילמתי אותם, איזה באסה. טוב, עכשיו זה באמת הגיע הזמן לצילום טוב. אחלה תמונה יצא לנו, איזה חמודים, אימאלה. הם מחבקים אחד את השני. וזוכרים איך פגשנו אותה? כשאבא שלי ברח מהבית וניסיתי להחזיר אותו. בפרק הקודם. ומי שלא זוכר, קוראים לי פלאפל. וזה כאילו הבית שלי, אפשר לשדרג אותו איכשהו? כן, נראה לי שכן, תראו. אז יש לנו כמה? 3,000 עצמות? אז עד עכשיו אף פעם לא בזבזנו אותן? קיצור, בינתיים יש לנו בית רגיל. אבל מה אתם אומרים על המשחקייה הזאת? עם מגלשות וכדורים ואפשר גם לקנות בריחה. או שרגע, את כל הדברים האלו אנחנו קונים בנפרד. הבנתי. אז זה קישוטים, כאילו גדר זה לקישוטים? זה לא כזה קישוט. קיצור, שוב פעם משדרגים את הבית, עכשיו הוא... הוא נראה בדיוק אותו דבר, לא השתנה שום דבר. לא, ברצינות, לא השתנה שום דבר. מה עם המשחקייה? או, עכשיו יש לנו טבעת. ומה עם העיצוב? אבל היה יותר יפה. מה זה השיגעון הצבעים הזה? ושאלת היום, מה אתם מעדיפים? להיות כלב שלעולם לא יוצא מהבית? או להיות בן אדם שגר רק ברחוב, מחוץ לבית? ההצבעה ותגובות למטה. ועכשיו כל אפגרייד זה 300 נקודות. ותראו, יש לי גראז', או שזה לא גראז', לא, זה מטבח. אז נותנים עוד שדרוג אחד למשחקייה ועוד שדרוג אחד לקישוטים. בסדר. נראה די חמוד. עדיין יש לנו 1,000 עצמות בארנק, אבל כל אפגרייד עולה כבר 500 עצמות. אז נחזור לחנות אחר כך, כי אני רוצה לקנות את שלושתם בבת אחת. אז ממשיכים, תראו. אז יצאנו לדייט, והוא התאהב בחברה שלי? נראה לך שככה מתחילים עם בחורות? נראה לך שפשוט הולכים מכות עם החבר שלה? אז אפשר או ללכת איתו מכות, אפשר גם להתחיל איתו עם הכלב הזה? מה קורה כאן? ואפשר פשוט לעזוב את האידיוט הזה לבד. כלומר, לא להיכנס לריב. את יודעת מה? מאמי, עקבי אחרי, אנחנו הולכים הביתה. כן. רגע, רגע, רגע! חשבתי שהיא חברה שלי, חשבתי שהיא אוהבת אותי. אבל ראיתם, היא עזבה אותי! בשביל כלב גועל נפש כזה? אז את יודעת מה, לא רוצה לראות אותך יותר. את שברת לי את הלב. ועכשיו, כן, ממש עכשיו, שימו לייק לסרטון! או, אבא, מה העניינים? רגע, אבל עוד לא הסתכלתי על הכדור. אוקיי, בינתיים הוא נמצא באמצע. הוא נעלם לך, ראיתי שהוא נעלם לך! האמת, לא הסתכלתי על הכוסות. אז עכשיו יש מצב שאני פשוט מפספסת את הכדור, כן? אבל נראה לי שהוא כאן. בואו נראה. כן, מצאנו! וזה בכלל לא היה אבא, זאת הייתה האמא שלי. אבל היא רואה שיש לה כלב חכם. או, אבא, מה העניינים? תראו, הוא מזמין אותי ללכת להופעת כלבים? וזה תחפושות שהאמא קנתה לי? דרקון? או פרגית? ומה זה בכלל? לא, סליחה, לא קראתי מה כתוב. הסתכלתי רק על התמונה. קיצור, זה שמצד שמאל זאת תחפושת של אריה, והשנייה זה גם לא תחפושת של דרקון. זאת תחפושת של שטן, ואפשר גם להתחפש לסופרמן. לא, אני גולדן רטריבר, אז אני רוצה להיות אריה. איזה חמוד, וזאת החברה שלי! תסתכלו, היא הגיעה לפה עם החבר החדש! עופו מפה! עוד לא שכחתי מהבגידה שלכם. ושוב פעם יש לנו מספיק עצמות כדי לשדרג את הבית, יאללה. משדרגים את הבית עצמו. אוקיי, עכשיו יש לי פרגולה. מה עם מגרש משחקים? זה בטח נורא מעניין, אבל בגלל שאני לא כלב, ובגלל שאין לי כלב, אין לי מושג איך משחקים בעיגולים האלו. אבל לא סתם קניתי אותם ב-500 עצמות, נכון? ואחרון זה קישוט, ווואו! קנינו אגמון! מצוין! אז שוב פעם יצאתי איתה לדייט? מה כאילו? הסכמתי לחזור? אז אנחנו אוכלים הוטדוג, ואתם רואים מה קרה? הצעתי לה לעלות למעלה. וכמו שאתם מבינים, למעלה יש לי חדר שינה. אז עכשיו נולד לנו ילד. אבל לא אמרו לי אם זה בן או בת. ואתם יודעים איך אנחנו הולכים לקרוא לו חתול. כן, כלב בשם חתול. וולקאם חתול! חתול ברוכים הבאים! אבל עוד לא ראיתי אותו.
אז איפה הגור שלי? תראו לי את הגור. אז לאן אנחנו הולכים עכשיו? לאן הגענו? לא קורה כאן שום דבר. תראו מה מציעים לי לעשות. להתאפק וללכת לשירותים בבית, או לעשות הכל ממש באמצע הרחוב. אבל אני כלב, מה כאילו? סתם יצאנו לטייל? אז אני מאוד מקווה שיש לך שקיות ניילון, כדי שתוכל לנקות אחריי. לא, הסתכלו! הבעל שלי פשוט עזב. הגבר הזה דרך עליו, מסכן. ומה שעוד יותר גרוע, גם נפל על הרצפה. בטוח זה לא היה היום הכי טוב בחיים שלו. אז עכשיו אבא שלי קורא לי. מה קורה כאן? אנחנו כאילו בחתונה? בחתונה של מי? הסתכלו, זאת קלה, אבל אני לא מכיר אותך. למה נפלתי? מה הרג אותי? לא, ברצינות, מה קרה? אני כאילו כלב שמתעלף כשנתקל באנשים? איי, מה קורה? אני רואה שאתם עושים כאן כיף. שוב פעם הפלתם אותי? מה הבעיה שלי? למה אני כל הזמן נופל? פלאפל, למה אתה נופל? מה, סתם כאילו נתתי לך שם כזה? אני לא רוצה שתיפול. היי אבא, מעניינים, מה נשמע? שמעתי שקראת לי. זהו, עכשיו אתה רוקד. כאילו, בשביל זה קראת לי, כדי שיסתכל עליך. למה זה לא מפתיע אותי? אז יאללה, ממשיכים! למה? מה קרה? מה כל כך הבהיל אותי? עכשיו הבנתי מה קרה! הגבר הזה רוצה לאמץ את כל הגורים שלי. הנה, סוף סוף אני רואה את הגור. והסתבר שיש לי יותר מאחד. והוא רוצה לקחת לי את כל השלישייה הזאת. אז אפשר או להחביא אותם, או לתקוף את הגבר. טוב, אני לא הולכת לתקוף אותך, כי 100% שאבא שלי מיד אחרי זה ירצה לגריש אותי מהבית. אז יאללה, בואו ננסה להחביא אותם. זהו, אף אחד לא רואה אותי. הנה, הראשון, לקחתי אותו, השני. הנה, זאת אשתי, כן. החברה שלי, שפעם בגדה בי. את רואה, אני עדיין זוכר את זה. זהו, השלישי, הם לא רואים אותנו. אוקיי, לקחנו את כולם. נו, למה אתם בוכים? למה אתם בוכים? למה לא שאלתם אותי? האם אני מסכים למסור לכם אותם? זהו, אין גורים היום. ומה יהיה עכשיו? תראו, יש שם הרבה כלבים. והסתכלו מה הם מציעים לי לעשות. בואו נלך לנבוח על אנשים. אז אפשר או לעצור אותם, או להצטרף אליהם. אבל אנחנו לא הולכים לנשוך אותם, רק לנבוח. כן, אולי זה הולך להפעיל אותם. אבל למה לא לעשות כיף לפחות פעם אחת בחיים, כן? הנה, עכשיו יש לנו תמונה שתזכיר לנו על היום הכיפי הזה. כיפי לכלבים, לא לאנשים האלה שברחו. או, ועכשיו יצאנו לחופשה, אז אנחנו בבריכה. נו, מה קרה לך? למה פתאום החלטת למות? ואם אתה לא יודע לשחות, אז למה אתה קופץ לבריכה? עכשיו הוא רוצה שאני אציל אותו. ומה שאפשר לעשות זה באמת להציל לו את החיים, לאכול את האוכל שלו, או לעשות פיפי בבריכה? טוב, אני לא כלב דפוק לגמרי. אוקיי, בואו נציל לו את החיים. ואתם יודעים למה אנחנו עושים את זה? כדי שיהיה מישהו שימשיך לתת לנו אוכל. זהו, אתה רואה? הוצאתי אותך מהבריכה. ואבא אומר לי, כל הכבוד לך, איזה כלב טוב. תודה רבה לך, אבא. אבל אל תשכח, לא סתם הצלתי אותו. אני רוצה אוכל, ותדאג שיהיה טעים. אבא, מה קורה? מה הבאת לי? איזה חמוד אתה! באמת הביא לי פינוק. ידעתי שאתה הולך לפרגן לי אחרי שהצלתי חיים לבן שלך. כן, תודה רבה, זה היה ממש טעים. או, ואיפה אנחנו עכשיו? הלכנו לבקר את החברים שלנו? אז יש לי משהו להגיד. כן, תגיד. או, הוא מציע ניסויים לזאתי, אבל למה היא נראית כמו זומבי? אתם רואים? האור שלה בצבע אפור. וכולם, כן, כן, כל הכבוד לך. אז אפשר או להביא להם פרחים, אפשר גם להתחיל לחגוג יחד עם כולם, ואפשר להרוס להם את הניסויים. ואתם יודעים מה? נמאס לי להיות כלב טוב. נמאס לי כל הזמן להציל חיים לאנשים. לפעמים בא לי גם להרוס אותם. אומייגאד! אתם רואים? פשוט טיפלתי אותה. וגנבתי לה את הפאה. אז הייתה לי תחושה שזאת לא בחורה רגילה. הנה, עכשיו היא בכלל נראית כמו חייזרית. אבל תראו, הם בכל זאת מתחתנים. או שזה לא הם בכלל. טוב, היי, מה העניינים? תודה רבה שהזמנתם אותי לחתונה. או, אז אתם רציתם פשוט לחבק אותי, רציתם לגרד לי את הבטן. אבל מי זה האנשים האלה? למה הם אוהבים אותי? ומה אני עושה בחתונה שלהם? כנראה שנדע בהמשך. למשל, עכשיו הבנתי מי זה האנשים האלה. זוכרים להורים שלי היה ילד? אז הוא גדל, וזאת אשתו, ועכשיו יש להם תינוק. ואפשר או לשחק איתו, או לגנוב לו צעצוע. הוא לא רוצה לשחק עם תינוקות.
אבל אני כן רוצה שיהיו לי יותר צעצועים באוסף שלי. נו, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? אל תדאג, יקנו לך צעצוע חדש. אבל 100% הם יעשו את זה בפרק הבא. ובינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.